פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת נוח שנת תשפ"ה. נגיש את השיעור לרפואת מורי ורבי רבי שלום מאיר בן אליזה מרת דבורה שנדל בתיתקה, רבי חיים אבנר בן אבישי ורבי אהרון יהודה בן אסתר בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת נוח שנת תשפ"ה היא הפרשה שבו אנחנו מדלגים בבת אחת על 1656 שנה מפרשת שבוע שעבר, פרשת בראשית. דור המבול שהקדוש ברוך הוא החריב את העולם היה בשנת 1656 שנה לבריאת העולם. בספרי החסידות לוקחים את הפרשיות הראשונות של השנה כנגד החגים. ראש השנה מכוון כנגד פרשת בראשית. וזאת למה? כי הפסוקים שאנחנו קוראים בפרשת בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, התרחשו סביב לראש השנה. בכ"ה באלול היה תחילת בריאת העולם, וראש השנה בריאת האדם. אז מילא שאתה קורא על בריאת האדם בפרשת שבוע שעבר, זה אירע בראש השנה. וכל ראש השנה נוצר כתוצאה ממה שקרה עם אדם הראשון. כפי שהבאנו כבר כמה וכמה פעמים, בשעה השביעית נפר בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, באחד עשר נידון, בשנים עשר יצא בחנינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי, בדין ביום זה ויצאת בחנינה, ככה בניך יעמדו לפניי בדין ביום זה ויצאו בחנינה. אז כל מה שנוצר ראש השנה אירע בעקבות מה שקרה עם אדם הראשון ביום ראש השנה. אז ראש השנה קשור לפרשת בראשית. השבת אנחנו נקרא בעזרת השם שבת נוח, פרשת נוח, והפרשה הזאת עוסקת בענייני יום הכיפורים, רומזת ענייני יום הכיפורים, הגם שכבר בראש השנה הזכרנו את נוח, בסדר הזיכרונות, אם אתם זוכרים, מה שהיה לפני חודש ימים, היינו בראש השנה, ומה אמרנו בראש השנה? וגם את נוח באהבה זכרת, ותפקדהו בדבר ישועה ורחמים, והביאך את מי המבול לשחט כל בשר מפני רוע מעלליהם, על כן זיכרונו בא לפניך, השם אלוקינו, להרבות זרעו כעפרות תבל וצאצאיו ככל הים, ככתוב בתורתך, פרשת השבוע, ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוקים רוח על המים וישוקו המים. אלה הפסוקים שהזכרנו בראש השנה, גם ביום א' וגם ביום ב' בסדר הזיכרונות. ואנחנו נקרא בעזרת השם פרשת נוח, יש פסוק אחד שהזוהר קושר אותו ליום הכיפורים. ויהי מקץ 40 יום, ויפתח נוח את חלון התיבה. ויהי מקץ 40 יום, בחלוף 40 יום מראש חודש אלול, מגיע יום הכיפורים, ויפתח נוח, נוח זו מידה שנקראת בשם נוח, נוח זה חוץ מהאדם שנקרא נוח, זה מידה שנקראת נוח. איזה מידה נקראת נוח? היא מידה שנקראת מידת החן של הקדוש ברוך הוא. נוח כדול כולם זה אותיות חן. כמו שקראנו בסוף שבוע שעבר, הפסוק האחרון, בנוח מצא חן בעיני השם. חן ונוח זה אותם אותיות. לכן המידה שנקראת חן, ממנה מגיע יסוד י"ג מידות של רחמים. וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. המידה הזאת, הנהגת י"ג מידות של רחמים, שעליה מבוססת עבודת יום הכיפורים, זה בני עדות המזרח אומרים 26 פעמים י"ג מידות של רחמים. אומרים ביום הכיפורים. הכל בא מהיסוד הנפלא שנקרא בשם חן, וחנותי את אשר אחון, וחתי את אשר ארחם. המידה הזאת זה גם למי שאינו ראוי, וגם למי שאינו כדאי, זו המידה שנקראת בשם יום הכיפורים. אני לא רוצה להיכנס בהרחבה לעניין הזה, מי שרוצה יראה את הדברים כבר כתובים בספר ברוך יומרו בהרחבה גדולה. אני רק רוצה לפתוח את הנושא ברשותכם כדי להיכנס אל הנושא המרכזי, שאנחנו רוצים לעסוק בו. ביום הכיפורים, כשבית המקדש היה קיים, ובעזרת השם ייבנה במהרה בימינו, יש בעבודת יום הכיפורים, ישנה עבודת השעירים,
שעיר אחד שנקרב להשם והשעיר השני נשלח להזזל. מעבר לזה נכנס הכהן הגדול עם כף ומחתה שעליה הקטורת, קטורת מיוחדת, אף על פי שזה יש קטורת כל יום, אבל יש שלושה מנים יתרים שמהם מקטיר כהן גדול ביום הכיפורים, והקטורת הזאת צריכה להיות דקה מן הדקה, זה לא קטורת רגילה. והמהר"ל מדבר על העניין הזה של קטורת, שהקטורת היא דקה מן הדקה, כותב המהר"ל שהיא באה לחפר על לבון של אבק לשון הרע. יש לשון הרע ויש אבק לשון הרע. זה החלק הזה. עבודת השעירים ששולחים אותם למקום שנקרא עזאזל, הוא בא לחפר על לבון שנקרא בשם גילוי עריות. גילוי עריות מחפר העניין של עזאזל. למה? כי בעזאזל יושבים שני מלאכים, אחד קוראים לו עוזה והשני קוראים לו עזאל, והם ביחד מחברים את השם עזאזל. אלה שני המלאכים שקראנו עליהם בשבוע שעבר, ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. אז הם חטאו בחטא העריות, והקדוש ברוך הוא לא נתן להם לחזור בחזרה, והם יושבים במקום שנקרא עזאזל במדבר יהודה, והקדוש ברוך הוא התברך שמו מסיבותיו שלו, ציווה עלינו לשלוח להם דורונות ביום הכיפורים, כדי שלא יקטרגו על עם ישראל, ושולחים להם שעירים ביום הכיפורים, כדי להשתיק, לא שעירים, אלא שעיר אחד. כך ציווה הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא עושים את זה, אנחנו מטילים גורל, והגורל זה הוראה של הקדוש ברוך הוא. בחק יוטל את הגורל, ומהשם כל משפטו, על מה שיוצא, את זה אנחנו שולחים. אנחנו שולחים להם דורונות כדי להשתיק את הכתרוג שיש על אבון של גילוי עריות. מעבר לזה, אנחנו ביום הכיפורים גם עובדים על הנושא של גזל. איפה אנחנו עושים על הנושא של גזל? כי אנחנו בתפילת נעילה אומרים למען נחדל מעושק ידינו. מעבר לזה קראנו במנחה של יום הכיפורים את סיפורו של יונה. יונה נשלח לנינווה להעיר אותם. למה? כי כולם היו שם גנבים, כולם גזלנים. הוא נשלח לשם כדי להעיר אותם. גם זה קשור לפרשת השבוע, כי יונה נשלח למקום שנקרא נינווה. נינווה נבנתה על ידי אדם שקוראים לו אשור. אשור פרש מן המחלוקת של נמרוד, שבנה מגדל כדי למרוד את הקדוש ברוך הוא, והוא פרש מן המחלוקת הזאת. מן הארץ ההיא יצא אשור, ואיבן את נינווה. אז הוא בנה את נינווה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה פרשת מהמחלוקת, אני אפצה אותך, אשלח לך נביא שעורר אותך. חוץ מזה שהמלך שמלך בנינווה, מי היה? היה פרו. פרו היה המלך שמלך בנינווה, הוא ניצא, לא נשאר עד אחד, פרו נשאר, ופרו היה שם. ברגע שהגיע יונה ואמר שהולך להיות מהפכה, אז הוא אמר, תשמעו, היה לי כזה אחד, מוישה רבינו, אם הוא אומר זה יהיה, ומיד כולם עשו תשובה, ותשובה מיוחדת, זה הסיפור שקראנו ביום כיפור בתפילת מנחה. אז תשימו לב, בבוקר של יום כיפור קראנו על השעירים, זה היה עבודה שקראנו ביום כיפור בבוקר, במנחה קראנו פרשת העריות, ואחר כך קראנו מפטירים בשל יונה גזל. אלה שלושת הדברים שעליהם דיברנו ועשינו ביום הכיפורים שעבר עלינו טובה לפני שבועיים ימים, בסך הכל. אפילו פחות מ-20 יום, עברנו את היום כיפור. אנחנו היום בראש חודש, בעזרת שם תיקחו אחורנית 20 יום, היינו ביום הכיפורים. ולכן העבודה של יום הכיפורים היא דבר ראשון, קטורת, וקטורת לכפר על עבוד לשון הרע, השעיר לכפר על מעשה עוזה ועזאל, מעשה העריות, וגם התפללנו למען נחדל מעושק ידינו. התפילה האחרונה שמסכמת את יום הכיפורים, שנקראת תפילת נעילה, שם אנחנו מבטיחים לקדוש ברוך הוא למען נחדל מעושק ידינו. מה שימת הדגש דווקא על גזל? אז הפסוק אומר, גם כי תרבו תפילה, גם אם נרבה תפילה, וזה תפילת נעילה, שאנחנו מרבים אותה מעבר לתפילות של שבת ומועדים. בשבת ומועדים יש לנו ארבע תפילות. יש לנו שחרית, מנחה, מוסף ומנחה, וערבית לילה קודם, ארבע תפילות. ביום הכיפורים יש לנו חמש תפילות. אומר הפסוק, גם כי תרבו תפילה, גם אם נרבה תפילה, אינני שומע. למה? כי אתכם דמים מלאו. אם יש לכם גזל על הידיים, אתם לא, התפילה שלכם לא תתקבל. אז גם כי תרבו תפילה, גם אם תעשו נעילה ותגידו שם י"ג במידות של רחמים, אם יש לכם גזל, התפילה לא תתקבל. לכן מה? אנחנו מיד בתפילת הלחש מבטיחים שאם יש בידינו גזל, למען נחדל מעושק ידינו,
שאנחנו לא נעשה יותר אבון של גזל. למי ששם לב, הדגש בעבודת יום הכיפורים מתלבש על שלוש אבונות. מה זה? גזל, עריות ולשון הרע. הגמרא במסכת בבא בתרא, שבימים הקרובים אנחנו נלמד, מי שלומד דף היומי ילמד אותה, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, רובם בגזל, מיעוטם בעריות, והכל באבק לשון הרע. כך אומרת הגמרא. הגמרא לא נותנת הנחה. אומרת הגמרא, רובם בגזל, מיעוטם בעריות, והכל באבק לשון הרע. השורש שלהם, כותב רבי יוסף אנגל, מגיע מחטא אדם הראשון. חטא אדם הראשון היו כל אלה השלושה. למה? כי החטא הזה נפתח בלשון הרע. למה הוא נפתח בלשון הרע? כי הנחש בא לחווה ואמר שכל מה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מעץ הדעת, למה זה? כי כל אומן שונא בן אמותו, הוא לא רק קוקורנציה. אז לכן הוא לא מרשה לאכול מעץ הדעת. זה לשון הרע. אמר לה הקדוש ברוך הוא הנחש, אתה אמרת לה לשון הרע, אני אעניש אותך, אתן לך חבורות, חברבורות. אז הוא קיבל עונש שנהיה לו כתמים על הגב. זה העונש שהוא קיבל על זה שהוא דיבר לשון הרע. הנושא של הגזל, הקדוש ברוך הוא אמר, מכל עץ הגן אכול תאכל, מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו. היה מותר לאכול מהעץ הזה? אמר לך לא. אם אתה אוכל, למרות שהקדוש ברוך הוא אמר לך, מה זה? גזל. אמרת לך לא, ואתה לוקח את זה, זה גזל. אז זה האבון של גזל שיש לך. הריות, אומרים חז"ל, הנחש אישיאני באוכל, חז"ל, מה זה אישיאני? לשון נישואים. בא הנחש על חווה והטיל בזוהמה. אז עבודת יום הכיפורים משתרשת מהשלושת האבונות האלה שהיו בחטא אדם הראשון, והגמרא אומרת מסכת בבא בתרא שהם החטאים המרכזיים שלנו. מה? רובם בגזל, מיעוטם בעריות, ורובם, אומרת הגמרא, וכולם באבק לשון הרע. זה השלישייה שנמצאת באבונות שעליהם מדברת הגמרא במסכת בבא בתרא. טוב, לאחר שראינו את זה, וראינו שזה עבודת יום הכיפורים, נוכל בעזרת השם להיכנס לפרשת השבוע. אומר הזוהר, ויפתח נוח את חלון התיבה. מה זה חלון התיבה? זה יום הכיפורים. והיא מקץ 40 יום. חלפו להם 40 יום מראש חודש אלול, נפתח חלון התיבה שנקראת נוח, והנוח הזה ממנו שורש י"ג מידות של רחמים, כי כן, זה וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר הרחם. הקדוש ברוך הוא חס ומרחם עלינו למעלה מגדר התיבה, ללא כל היגיון. כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אהבתי אתכם, אמר השם. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, לכן נתנו את המתנה שנקראת יום הכיפורים. אז שורש יום הכיפורים נמצא בפרשת השבוע שלנו, נוח. אומרת התורה בפרשת השבוע, אלה תולדות נוח, נוח יצדיק תמים היה בדורותיו, את האלוקים יתהלך נוח, וילד נוח שלושה בנים וכו' וכו'. ותשחט הארץ לפני האלוקים, ותמלא הארץ חמס, וירא אלוקים את הארץ והנה נשחטה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. אומר רש"י, ותשחט שתי עבירות. איזה עבירות? לשון, אומר רש"י, עבודה זרה וגילוי עריות. בשניהם מצאנו השחטה. בעבודה זרה כתוב, פן תשחיתון ועשיתם לכם פסל, תמונת כל צמל, תבנית זכר ונקבה. ובנושא של עריות כתוב, כי השחית כל בשר, ותמלא ארץ חמס וגזל. אומר רש"י במקום, כי מלא ארץ חמס לא נחתם גזר דינם, אלא על הגזל. החתימה שהביאה למבול היה בעוון של גזל. טוב, נשאלת השאלה, מה דווקא הדבר הזה? הרי שאתה לוקח במשקל ואתה שם עבודה זרה, גילוי עריות מול גזל, כמובן של בני נוח, זה הכל אותו עוון, אבל עם כל זה, במשקל, אלה שלושה עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עליהם נאמר, יהרג ובל יעבור. איך אתה שם את זה על המשקל, על אותו דבר? לכאורה הדבר הזה הוא פלא. וחוץ מזה אומרים חז"ל, מה זה גזל ומה זה חמאס? חמאס, אומרים חז"ל, זה פחות משווה פרוטה. גזל זה שווה פרוטה. מה הם היו עושים? אדם היה מוכר טורמוסים, כל אחד היה בא וטועם טיפה. אומר, אני יכול לטעום טיפה, וגונב. טורמוס אחד לא שווה כסף. מה זה טורמוס? זה פחות משווה פרוטה. עוד טורמוס, עוד טורמוס, עוד טורמוס. כל אחד לקח טורמוס, וזהו, נגמר לו כל החבילה, כי כל אחד טעם. וגם הדיינים לא יכולים לעשות שום דבר. למה? כי פחות משווה פרוטה, אי אפשר לדון. וכך כותב גם הכלי יקר בפרשת השבוע שלנו, כותב הכלי יקר על הפסוק, אומרת התורה, ותשחט הארץ לפני האלוקים, כותב הכלי יקר, למה ותשחט הארץ לפני האלוקים? אומר הכלי יקר, דבר יפה מאוד, אלוקים היינו דיינים, כי היו גוזלים פחות משווה פרוטה, שאין מוציאים בדיינים, ועדי הדיין רואות, ואין לאל ידו להציל את דמעות העשוקים. לכך נאמר, לפני האלוקים, לפני ממש.
פירוש דבר, הדיינים לא יכלו לעשות שום דבר, אי אפשר לעצור את זה. למה? כי זה פה חוץ משווה פרוטה, פחות משווה פרוטה. אם שהגמרא אומרת רובם מגזל, כל מי שנכנס לחנות גרעינים, תליחה מכבודכם, הארם, ועושה תואמיה אם זכו, נכנס לקנות גרעינים לכבוד שבת, כולם ברוך השם עושים שם 100 ברכות במפורת יוסף. מזכים את המוכר גם בבוירי פרי אדומו, גם בבוירי פרי יועד, גם במזוינת, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, אפשר לטעום? למה לא? נותן לו לטעום. הוא אמר לך לטעום, זה בוטן אחד, זה משהו מה שלך. אבל מה אתה עושה? קונה 50 גרם גרעינים שחורים, ואוכל 400 גרם קשיו עד שאתה מגיע למשקל. ברוך השם, זה אותו סיפור של התורמוסים, זה לא נגמר. הגנבים לא בזרו כמה שהשתדרגו, ברוך השם, הכל השתדרג, בסייעתא דשמיא. מה אתה נוגע בזה? מישהו רשא לך לגעת בזה? אם רשא לך לגעת, אולי אחד. אם אתה אוכל בלי רשות, אתה מה שנקרא, אין זה מברך אלא מנעץ. מה אתה מברך שם? מה יש לך מהברכות לעשות שם בחנות גרעינים? מה יש לך עם זה? אבל זה היה פטנט שם עסוקה פחות משווה פרוטה. כל אחד חרסם כמו שפן, וזהו זה, הכל בסדר גמור. זה שלך, מותר לך לגעת בזה. זה גזל, רובם בגזל, אומרת הגמרא. גזל לא חייב להיות גזל בשוד מזוין. גזל יכול להיות גם אחד שעוצר בתחנה ולוקח מספר טלפון, עוצר ברמזור עם האוטו, רואה את החבר שאומר, או, דוד, מה נשמע? יש לך את המספר של אלימלך? אומר, כן, חכה רגע, אני דבדף. הוא מדבדף, בינתיים הרמזור מתחלף. הרמזור מתחלף, מצפצפים לו, אומר, רגע, מה יש לכם? רגע, הוא רושם את המספר, מכניס לראשון ועובר את הרמזור. נהיה אדום, נהיה אדום, שלוש מכוניות שאחריו, עומדים עכשיו. מאחורה יש שתי מוניות. יש שתי מוניות מאחורה. מה גרמת להם? שהם עכשיו עומדים שם. כמה זה כל פעילה, פעימה במונה? כמה זה? 5 שקל, לא? משהו כזה, 5 שקל. עמדו עכשיו 2 פעימות, 10 שקל. גנבת מהם, בגלל המספר של דוד, גנבת מכל אחד מהם 10 שקל. לך תחזיר להם את זה עכשיו. אתה לא מכיר אותם, אתה לא יודע מי הם, אתה לא יודע מי נסע במונית, רובם בגזל, אתה אפילו לא שם לב. אדם שחונה בחנייה פרטית, נכנס לחנייה פרטית וחונה בה, הוא גנב, הוא גזלן לכל דבר ועניין. הוא גנב. אז מלא במונית אתה יכול להחזיר 10 שקל. אתה חונה בחנייה פרטית של מישהו, זה גזל שאינו ניתן להשבה. כך כותב החזון איש. אתה לא יכול להחזיר, למרות שזה קרקע אינה נגזלת, אבל אתה לא יכול להחזיר לו את זה. חורבן בגזל, אנשים לא מודעים לזה בכלל. לכן צריך לדעת שהאבון הזה נמצא ומקטרק בראש, זה מה שכתוב. אומרת הגמרא, לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. אומר הרבן, כי הגזל זה דבר שכולם מבינים אותו, זה דבר שגם המושכלות כותב הרבן, כולם מבינים את זה, לכן דווקא על האבון הזה נחתם גזר דינה. כך כותב הרמב"ן, דבר נפלא ביותר. אני רוצה לשאול שאלה. בסוף הפרשה אנחנו בעזרת השם נקרא את הסיפור של דור הפלגה. אדון נמרוד החליט למרוד מגדל. מה הוא רוצה במגדל? רצה למרוד בקדול בחור, רצה לעשות אותו מלחמה, רצה לעשות שם עבודה זרה, רצה לעשות תומכות, כותב רש"י. הוא אמר שאחד ל-1,656 שנה, יש שינוי בשיפועים בשמיים, ולכן יורד מבול. אז הם החליטו לעשות תמיכה שלא יהיה בעיות עם השיפועים. כך כותב רש"י, לעשות לו תומכות. לכן עשו מגדל. הפרק הזה רבי אליעזר כותב שהמגדל שהם בנו היה 80 קילומטר. 70 מיל, כך הוא כותב. 70 מיל היה, שזה כמה זה? שזה 80 קילומטר, רבותיי. אנשים נוסעים לראות את המגדל של אונולולו שם, איך קוראים לו שם? בן חליפה. איך קוראים לו? אבו קליפה. בסדר, כשיהיה קלוף חליפה. בקיצור, גם כן קליפה, שצריך לקחת את הקליפה הזה. בקיצור, בנה שם מגדל. כמה הגובה שלו? קילומטר, אני חושב, לא משהו כזה. הולכים כולם לראות את הקילומטר. בוא תראה את המגדל, בנו אלה שם. 80 קילומטר, בלי טכניקה כזאת של מנופי אבי, ומנופי אלימלך, ומנופים, שום דבר, בנו עוד מילה. היה להם מספיק סינים כדי לבנות את המגדל הזה, וכל אחד 80 קילומטר, עולה מעל האטמוספירה. במדרש יעקב שמעון יש מספרים אחרים, אבל זה מה שכתוב. בנו מגדל. מה הם רצו במגדל? או להילחם עם הקדוש ברוך הוא, להעמיד שם עבודה זרה, כל מיני דברים. הקדוש ברוך הוא עשה להם משהו? שום דבר. בלבל את לשונם, והיו כל הארץ שפה אחת דברים אחרים, אמר נרדה שם ונבלה שפתם. בבית אחת, הקדוש ברוך הוא שינה לכולם את הדיסקונקי, כל אחד, במקום כולם דיברו בלשון הקודש, אחד דבר אנגלית, אחד צרפתית, אחד רומנית, אחד אמהרית, אף אחד לא מבין את השני, ירדו מהבניין, וזהו, נגמר כל הסיפור. לא העניש אותם, למרות שבמראה כתוב שחלק נעשו קופים וחלק נעשו שדים, מופיע כל מיני דברים שמופיע. אבל התורה מה כותבת? אומרת התורה,
שפה אחת את הדברים, היה אומר, הקדוש ברוך הוא נרדה למטה, נבלע את השפתם. רבותיי, מה זה? למה הקדוש ברוך הוא לא מעניש אותם? למה הקדוש ברוך הוא לא מביא? מבול. יביא מבול גם כן, ישמיד אותם. דור אנוש, הקדוש ברוך הוא הציף שליש עולם במים. ישיב גם אותם שליש עולם במים. לא. למה? אומר חז"ל, פשוט מאוד. רש"י מביא את הדברים, המדרש מביא את הדברים. הסיבה פשוטה מאוד. היה ביניהם אחדות. ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. היה ביניהם אחדות. הקדוש ברוך הוא, ברגע שיש אחדות, הקדוש ברוך הוא לא נוגע באנשים. יש אחדות, הוא לא נוגע. איפה למדנו את זה? אומר המדרש. דורו של אחיו יצא למלחמה וניצח, למרות שכולם היו עובדי עבודה זרה. דורו של דוד המלך, דוד המלך, רגל לאי במרכבה, יוצאים למלחמה ונופלים. למה? כי יש בהם דלתורין, מספרי לשון הרע, כך אומרים חז"ל במדרש. בפרשת השבוע שלנו, ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים, כולם מאוחדים. יש אחדות, לא עושים להם שום דבר. גם כל זמן שהיה עריות והיה עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא לא נגע בהם. למה הוא לא נגע בהם? כי זה עבירות שבין אדם למקום. מתחיל גזל, זה עבירות שבין אדם לחברו. בין אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא מיד העניש, כך כותב רש"י. בפרשת השבוע, בפרק י"א, פסוק ט', דע לך שכל זמן שעלה ביניהם אחדות, הקדוש ברוך הוא לא נגע בהם. טוב. מה שכתוב כאן, לא נחתם גזר דינם על הגזל. מה זה הגזל? הגזל הזה שמדובר פה, שאחד לוקח מן השני, אז מתחיל מלחמת אחים, ברגע שמתחיל מלחמת אחים, אז התוצאה שמה? מלחמת אחים הזאת מביאה את הדבר הנורא הבא, את הדבר הנורא הביא את המבול. למה? כי היה מלחמה, אחד לוקח מהשני, אחד לוקח מהשני, אז זו הצורה שנהיה. כל זמן שהיה ביניהם שלום, הקדוש ברוך הוא לא נגע. מה יש? עברו עבירות נוראות, עבודה זרה וגילוי עריות. אבל זה בינונו לבין הקדוש ברוך הוא, זה לא בין אדם לחברו. ברגע שאתה מדבר על גזל, גזל גם בין אדם לחברו. שם הקדוש ברוך הוא בחשבון. אז הקדוש ברוך הוא לא שוב ויתר להם על עבודה זרה וגילוי עריות. אלא מה? הוא מאריך אף. יש שם עבירות, אני מאריך את הזמן, הכל בסדר גמור. גם מצאנו בחז"ל הקדושים. בית המקדש הראשון על מה חרב? על עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. כן? אבל חז"ל הקדושים אומרים שכל זמן שברכו בתורה תחילה, הקדוש ברוך הוא לא נגע בהם. למה? כי התורה הגנה עליהם. כמה זמן לקחת שבית המקדש נבנה? כמה זמן? 70 שנה נבנה הבית השני. הבית השני כבר נחרב כמה? 1950 שנה. לא נבנה הבית. למה? בעוון של שנאת חינם. ללמד אותך עד כמה עוון של שנאת חינם נורא ואיום. אלה הדברים שמלמדים אותם רבותינו בסייעתא דשמיא. אם ככה, בוא נלך לתשובה נפלאה שכותב הספר מלוא העומר. אומר הספר מלוא העומר, למה הקדוש ברוך הוא חתם את גזר דינם על הגזל? אומר הספר מלוא העומר, תשובה יפה מאוד. חז"ל הקדושים אומרים, במדרש, בויהי קורא בפרשי י"ז, אומרים חז"ל, אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. הקדוש ברוך הוא לא נוגע ישר בנפשות, הוא קודם כל פוגע באדם בממונו. אחרי שאדם מבין את המסר בממונו, הקדוש ברוך הוא לא ממשיך הלאה, הבין את המסר, חזר בתשובה, נגמר העניין. איפה מצאנו את זה? מצאנו את זה בתורה, על זה מדבר המדרש. הקדוש ברוך הוא כותב שאדם שמדבר לשון הרע על שבעה דברים נגעים באים, אומרת הגמרא במסכת תרחין, המדרש מביא עשרה דברים שהנגעים באים, אומרים חז"ל, האדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בהרת. הוא בא, אז קודם כל מה מופיע? צרעת הגוף. לאחר מכן מופיע צרעת הבגד. לאחר מכן מופיע צרעת הבית. אומרים חז"ל, זה כתוב בסדר הזה, אבל זה לא הסדר שמקבלים אותו. למה? כי אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. אז מה הוא עושה? קודם כל הוא פוגע בבית. האדם הבין את המסר, שבר, תיקן את זה, הכל בסדר, לא הבין, צריך לשבור את הבית. אחר כך הולך לבגד, לא הבין, בסוף הולך למה? לגוף שלו. אז קודם כל אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. אומר המדרש, וכן אצל פרעה. מה היה אצל פרעה? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, תגיד לו שמה, אם אתה לא משחרר את עם ישראל, מה אני עושה? הנני הורג את בנך בכורך. מכת בכורות מתי הייתה? מכה עשירית. אחרי עשרה חודשים הגיעה מכת בכורות. דם וצפרדע וכינים עברו רשימה שלמה. למה הוא לא פוגע התחלה, הורג אותם? כי הקדוש ברוך הוא אין בעל הרחמים, פוגע בנפשות תחילה. אותו דבר אומרים חז"ל, איפה מצאנו? אצל איוב. דבר ראשון, מה לקחו לו? לקחו לו את הצאן, את הבקר, את הגמלים, רק אחר כך תפגעו לו בילדים. איפה מצאנו עוד? אומרים חז"ל, אלימלך עזב את ארץ ישראל ביחד עם שתי הבנים שלו. מי זה? מחלון וכליון. מה קרה? הם לא רצו עניים, התלבשו עליהם, לקחו להם את הכסף. הוא אמר,
אם אני אמשיך לתת ככה צדקה, אני אשאר עני מרוד. ברח למואב, עם כל הרכוש שלו, עם כל, מה קרה במואב? הדבר ראשון הלך לו הממון, זה הדבר ראשון. רק אחר כך לקחו לו, תקחו אותו ולקחו את הילדים שלו, זה השלב הבא. כי אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. אלה הדברים שכתובים כאן. אם כך, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל להגיע לפרשת השבוע. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא פוגע בנפשות תחילה. למה הוא הרג אותם? כי היה להם, יכל לקחת את הממון שלהם, אומר הספר מלא אומר. אבל כאן אי אפשר לקחת את הממון. למה אי אפשר לקחת? זה לא שלהם. אחד גונב מהחקיר חבר שלו מיליון דולר. מה, תיקח לו את המיליון דולר, זה בין כולו שלו. הוא גנב את זה מישהו אחר, אז לא אכפת לו בכלל. ולכן אי אפשר לפגוע בממון, לכן נאלצו לגעת בהם בגוף ישר, אלה הדברים שאומר הספר מלא אומר. טוב, נפלא ביותר. בא הספר פרדס יוסף ואומר תירוץ נפלא, והוא לא יחיד. כולם הולכים באותו קו. רבותיי, כשיש כל זמן שאין מחלוקת, אז הקדוש ברוך הוא נותן אפשרות, למעשה מה שנקרא, לוותר. לא לוותר, אלא להעריך אף, הקדוש ברוך הוא נותן אפשרות. ברגע שבן אדם מתנהג בצורה כזאת, שמה? שהאדם לא עובר על עבירות שבין אדם לחברו, אז הקדוש ברוך הוא מעריך אף, אבל אם עוברים על עבירות שבין אדם לחברו, אין ביטורים. אומרים המפרשים, כך מופיע בספר פרדס יוסף, שהשאלה המרכזית הייתה אחרת. הקדוש ברוך הוא לקח קטנים, בני 10, בני 15, בני 20, בדור המבול. גם קטינים נעלמו מן העולם. והשאלה, למה הקדוש ברוך הוא לקח ילדים קטנים? צריך לדעת שבדור המבול, היה נקרא אדם קטן. עד איזה גיל? עד גיל 100. עד גיל 100, אדם היה נחשב קטן. לא קטן מבחינת הקטן. קטן מבחינת זאת שלא מאנישים אותו בעונשי שמיים. הם לא היו קטנים. אבל ממתי מאנישים בעונשי שמיים היום? מאיזה גיל? מגיל 20. למה גיל 20? מה יש לנו? זה גם פרופורציונלי. פרופורציונלי לחיי האדם. כמה אדם חי? 100 שנה. קדוש ברוך הוא שייתן חיים ארוכים לכולם, עד 120 שנה. אדם חי פחות או יותר 100 שנה. יפה מאוד. אז מה זה גיל 20? גיל 20 זה 20% מהחיים שלו. פחות או יותר, נכון? כמה זה? אם הוא חי 100 שנה, זה 20%. בני אדם חיו אז כמה? 800 שנה ו-900 שנה. אז ככה, בגיל 100, זה היה הזמן שהענישו אותם, פרופורציונלי. נוח, כידוע לכולם, מתי התחיל הלדת? הקדוש ברוך הוא כבש את מעיינו עד גיל 500. למה הוא כבש את מעיינו? למה? כדי שהילדים שלו לא יתחייבו בעונשים שיכנסו לטבעה. למה? הסביבה הייתה כל כך נוראה, שבאמת הם היו צריכים למות גם כן. היחידי שהיה שם מבין הילדים, שהיה מושלם, מי זה היה? שם בנוח. חם ויפת לא היו מי יודע מה. מה שנקרא, הם לא קיבלו עונש, למה? כי הם היו קטנים פחות מגיל 100, הם לא נענשו. אבל הם לא היו מושלמים כמו שם בנוח. לכן מה, הקדוש ברוך הוא כבש את מעיינו, כיוון שכשיקחו אותם מהעולם, בני כמה הם יהיו פחות מגיל, כשיכניס אותם לטבעה, הם יהיו פחות מגיל 100. נשאלת השאלה, אז למה, איך קורה דבר כזה, שמה? איך קורה דבר כזה, שמענישים קטינים, בני 10, 15, 20, בעונש של המבול? מה הם חטאו? לא חטאו בעבודה זרה, לא חטאו בעריות. על מה? אומרים חז"ל, זה מה שכתוב כאן. לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. ורש"י כותב לך בפרשת קורח, שבמחלוקת קורח ועדתו מתו אפילו מה? אפילו תינוקות. למה מתו אפילו תינוקות? כי במקום שיש מחלוקת, אומרים חז"ל, לוקחים גם יונקי שדיים. כולם נחצו בתוך הבור. ללמד אותך כמה האבון הזה של מחלוקת הוא נורא והיום, שאפילו אנשים קטנים, גם הם נלקחו מן העולם. אלה הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא. טוב, אז הבנו מה מונח כאן שלקחו גם קטנים בגלל אבון המחלוקת. אני רוצה ללכת לתשובה אחרת, נפלאה ביותר, שמצאתי בספר שמן ראש, ואני רוצה להביא אותם בפניכם, אבל מה שאני אביא בפניכם, אני כבר אומר, הוא הולך בכיוון אחר לגמרי וחוזר בחזרה לנקודת ההתחלה. אז אנחנו נלך לכיוון אחר, ובעזרת השם, בסוף נחזור אל הנושא המרכזי. הוא הולך לתשובה נפלאה, והתשובה הנפלאה, אני אומר אותה בפניכם, ויש לנו המון המון מה ללמוד מהתשובה הזאת. בואו נראה דבר נפלא ביותר. בסוף הפרשה, כאשר נוח כבר היה בתיבה במשך שנה שלמה, ויהי מקץ, אומרת התורה, חלפו 40 יום, ויפתח נוח את חלון התיבה, והוא שולח את מי? הוא שולח את העורב החוצה. טוב, לא נכנס כרגע מה הוא חשב שהעורב יעשה. לכאורה, כבר דיברנו על זה בעבר,
העורב קיבל עונש, זה לא שהוא שלח אותו לראות אם זה, הוא פשוט זרק אותו מהטבע. למה הוא זרק אותו מהטבע? בגלל שהוא היה מה? הוא חטא בתוך הטבע. ויות והוא חטא בתוך הטבע, הוא לא רטא אותו שם. היו עוד שתיים שחטאו, גם היא, גם הכלב וגם חם, גם כן חטאו. אבל אותם הוא לא יכול לזרוק החוצה, למה? כי אולי יש מים שם, והם יטבעו במים. העורב יכול לעשות רונדלות מסביב מסביב לטבע. הוא פתח את החלון, ראה שהאוויר נקי, שיש שם אוויר עם איזה חומציות, האוויר נקי, אמר שיצא החוצה, שלא יהיה פה. זרק אותו מהטבע. הוא גם לא רצה ללכת, הוא חשד אותו על בת זוגו, מה שמביא כאן. טוב, נפלא ביותר. אומרת התורה, וישלח את היונה מאיתו לראות הקל או המים מעל פני האדמה, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה. מה היא עשתה? אחרי שהיא לא מצאה מנוח, ואתה שווה לה ולטבע, כי מים הפני כל הארץ. וישלח ידו, ויקחיה, ויבא אותה אליו ולטבע. סתם במאמר המוסגר, כותב כאן, הדעת זקנים מבעלי התוספות, כדאי לקרוא אותו, מתי זה היה היום שבו שלח נוח את היונה החוצה? כותב כאן דעת זקנים מבעלי התוספות, בואו נקרא את הפסוק בפנים. אומר הדעת זקנים, אומר הדעת זקנים, אני מקריא, ויפתח נוח את חלון הטבע, היה בעשרה בתמוד, וישלח את העורב ולא עשה שליחותו, ואז המתין נוח שבעה ימים, וישלח את היונה, היה תאריך 17 בתמוז, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה. ואומר אני, ומכאן רמז לתחילת החורבן, שהיה ב-17 בתמוז שהובקה העיר, ולא מצאו ישראל מנוח, וישראל נקראו בשם יונה. עד כאן הדברים שמופיע בתרגום, מופיע בדעת כלים מלא התוספות. מתי נשלחה? היונה ב-17 בחודש תמוז, ולא מצא היונה מנוח, כמו שעם ישראל לא מצאו מנוח, מאז שגרשו אותם מירושלים, לא מוציא מנוחה רגע אחד. טוב, אומרת התורה, הוא שלח אותה חיקה עוד שבוע, ושלח אותה פעם נוספת. ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלי זית טרף בפיה, וידע נוח, כי קל לו המים מעל פני הארץ. אם היא חזרה עם העלי זית, הוא ידע שנגמר. מאיפה היא הביאה את העלי זית? מאיפה היא הביאה אותו? מביאים חז"ל שלוש דעות. דעה אחת אומרים חז"ל, שהוא הביא אותה ממה שצף, מה שהיה על הרצפה, זה הלשון של חז"ל שמופיעים. שבשישים, כך אומרים חז"ל, היה על הרצפה שבשושים שבארץ ישראל, ומשם היא הביאה. יש אומרים שהביאה אותו מהר המשחה, כי בהר המשחה יש הרבה עצי זיתים. ויש אומרים שהביאה אותו מאיפה? מגן עדן. טוב, רבותיי, אם זה גן עדן, שואל הרמב"ן, אז מה הראיה שקלו המים? גן עדן, בכלל לא היה מבול שם. טוב, הרמב"ן מדבר על זה, מי שירצה, יעיין שם בתוך הדברים שלו. יפה מאוד. אומרת הגמרא במסכת עירובין, דף י"ח, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, פרק חלק, חזרה יונה עם עלי זית ואמרה לנוח. מה אמרה לו? מוטב. יהיו מזונותיי מרורים כזית בידו של הקדוש ברוך הוא, ולא מתוקים כדבש בידי בשר ודם. יפה מאוד, עד כאן הדברים. בחז"ל במדרש אומרים, מה הראיה? אם אתה אומר שזה מה שהיא מצאה רק עלי זית, אז מה הראיה? זה מה שהיה, לא היה עצים אחרים. רק זיתים הביאה מהר המשחה, אין שם אפרסמון, אין שם קיבי ואין שם אננס, אז מה אתה רוצה? אבל אם אתה אומר שהיא באה מגן עדן, אם היא באה מגן עדן, למה לא הביאה אפרסמון, שואל המדרש? למה לא הביאה פלסמן? למה לא הביאה קיבי? למה לא הביאה אננס? חסר מנגו, אנונה, חסר דברים טובים? מה אתה מביא לי? זיתים. אלא, אומרים חז"ל במדרש, זה הראיה. היא רמזה לא רמז. מכל הגן עדן מה בחרתי? דווקא את הזית. למה? לומר לך, מוטב יהיו מזונותיי מרורים כזית מידיו של הקדוש ברוך הוא, ולא מתוקים מדבש מידיו של בשר ודם. אלה הדברים שכתוב בגמרא במסכת עירובין דף י"ח, שם מביאה את זה. טוב, במדרש מופיע נוסח קצת יותר עדין, אמרה לו לנוח, מוטב מר מזה ולא מתוק מתחת ידך. טוב, בלי הרבה ביורים. בא הרב שמן ראש ושואל שאלה, למה היא בחרה דווקא את הזית? מכל מה שיש, דווקא זית, זה מה שהיא בחרה. שאלה מספר אחת שהוא שואל. שאלה מספר שתיים, הוא שואל, מה זה כתוב, יהיו מרורים כזית?
יש הרבה יותר מר מזית. מה יותר מר מזית? שורש פורה ראש ולענה. יש לך ג'ינג'ר. אכלת פעם ג'ינג'ר? יותר מר מזית. מה בחרת דווקא אותו? אז ידוע שתוספות אומר שאין הכוונה לזית. הזית עצמו הוא פחות מר מאשר ג'ינג'ר. מה הכוונה? לעץ של הזית. העץ של הזית זה הסיבה שהוא מר. כי אין לך מר יותר גדול מאשר העץ של הזית. אותו דבר מופיע גם בגמרא במסכת פסחים. אז הדבר הכי מר שיש זה הדבר הזה שנקרא בשם עץ הזית. הוא הדבר המר. טוב, מה אומרת לו היונה? מוטב שיהיו מזונותיי מרורים מידיו של הקדוש ברוך הוא, ולא יהיו מרורים כזית ולא מתוקים כדבש. למה הכוונה כדבש? אומר, אין הכוונה לדבש תמרים, כי אחרת הייתה אומר, ולא מתוק כתמר. היא אומרת כאן, ולא מתוק כדבש, למה הוא מתכוון? מתוק כדבש של דבש של דבורים, זה הוא מתכוון. ואז הוא שואל, למה? למה השימוש הזה נעשה כמו זית או כמו דבש? זו השאלה ששואל הרב שמן ראש, שאלה מאוד יפה. אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך הסוגיה בסייעתא דשמיא, אבל אני רוצה להקדים שאלה שהוא לא שואל, ובעזרת השם יהיה לנו כאן שאלת מפתח. רבותיי, תארו לעצמכם שאתם יושבים כאן בבני ברק, בסייעתא דשמיא, ושמעתם על יהודים מקריית שמונה, שנאלץ בשמחת תורה שנה שעברה לעזוב את הבית שלו, כי התכנון היה שהם גם כן יתחילו להפציץ, ועזב את הבית שלו בקריית שמונה, ואת הבית שלו בשלומי, או במטולה, לא משנה איפה, עזב את הבית. נו, אתה מכיר אותו מהישיבה שלך, אתה מכיר אותו, חבר טוב שלו מהישיבה, הוא עושה פעילות גדולה בקריית שמונה, עושה גדולות ונצורות, שמעת, אומר לו, יעקב, בוא אליי, תבוא אליי בבני ברק, השם, יש לי, איך אומרים, יחידת דיור, אתן לך אותה, כניסה נפרדת, תבוא, תאכל על שולחני, פעמיים ביום, בוקר וערב אנחנו אוכלים, אני יוצא בבוקר לעבודה, אוכלים ארוחת בוקר, חוזר בשבע בערב, ארוחת ערב, תבוא, תאכל על שולחני, יש לך מזגן, יש לך חדר, ברוך השם, יפה, 50 מטר, יחידה, נפלאה, תבוא עם אשתך, חופש, ברוך השם, נו, נעלה להזמנה, בא אליך וגר אצלך שנה שלמה. אז שנה שלמה, יחידת דיור, שתי ארוחות ביום, ממיטב הגורמה שאשתך יודעת להכין ארוחות טובות, ביחד עם בשרי בערב, הכל טוב, שנה שלמה. שירותי רחצה, מקלחת, ומגבות, ושמפו, הכל על הצד הכי טוב. הולידי בני ברק, ברוך השם, נתת לו מלון, הכי טוב בבני ברק, סייעתא דשמיא. נו, ברוך השם, הוא שומע שאדון עמוס הוכשטיין הולך להביא לנו הסדר בלבנון, ובעזרת השם הולך להיות שלום על ישראל, ברוך השם. לכולם כבר נגמר הכלי נשק, אין לי מה להילחם, אז הולכים לעשות שלום עלינו ועל כל ישראל. בראבו. מודיעים שכל התושבים יכולים לחזור בחזרה לקריית שמונה. יפה מאוד. נו, מה עושה הבן אדם שיתארח אצלך שנה? שם לך פתק. לחברי היקר, שלמה, תודה רבה על האירוח. אני מעדיף לישון בגן העירוני ולאכול קרקרים מהבית שלי, מאשר לאכול אצלך ארוחות גורמה כמו דבש. תגיד, זה יפה. איפה הכרת טוב? שנה שלמה נמצאת גברת יונה אצלך בטבע. מביא לך נוח כל בוקר גרגירים, יוצאת אחרי שנה ממלון הולידי נוח, לאיפה היא הולכת? מוטב, לא פחות, במילים שלה, מוטב, יהיו מזונותיי מרורים מידי הקדוש ברוך הוא, כזית, היא גם אומרת איזה מרור, כמו זית, לא חרעין, זית, מידי הקדוש ברוך הוא, ולא מתוק, כמו דבש. מה זה, איזה מילים? איפה הכרת הטוב? ממשלו כנסת ישראל ליונה, כזה מדבר? טוב, אני לא נכנס לשאלה. מאיזה יונה זאת? היה לנוח מותר לשלוח יונה? את העורב הוא זרק החוצה בתור עונש. היה מותר לו לשלוח יונה? היונים הם שלך? קיבלת אישור לשלוח יונה? מה אתה שולח אותה? בשביל מה? הוא רצה לראות את הקלו המים. והצדה שקלו המים. אתה יכול לצאת החוצה? קלו המים, אין שום דבר. אין, הכל יבש. אתה יכול לצאת? גם אם רצה לצאת, לא יכול לצאת. למה? כי מי סגר לו את הטבע מבחוץ? מי סגר לו? הקדוש ברוך הוא סגר לו, ויסגור השם בעדו. אתה יכול לדפוק עד מחרתיים. אם הקדוש ברוך הוא לא נותן לך אישור יציאה, אתה לא יכול לצאת. אז מה זה משנה? וואו! ויסגור השם בעדו. אני רוצה לראות את הקל המים. סתם התעניינות. שלפני כמה שנים, היה דיון שלם. אתם זוכרים את הדיון? למה הוא לא שאל את עוג מלך הבשן? הרי עוג מלך הבשן היה בחוץ. תגיד לו, עוג, תעשה טובה. תראה מה המצב למטה. רטוב או לא, הוא היה עוג מלך הבשן.
עכשיו תסתכל, אם אתה לא יודע, קח את הרגל, תשים למטה עם הרגל שלך, תראה אם הרגל נעה על רטובה או לא. מה אתה שולח את היונים החוצה? קיבלת אישור לשלוח את היונה? מה אתה שולח אותה? הנציל הולך בדרכו שלו, אומר הנציל דבר פלא. היונה הזאת לא היה מהיונים של נוח, שהוא הכניס 7-7. זאת הייתה יונת דואר פרטית של נוח. יונה שלו פרטית. ולכן הוא יכל לשלוח אותה. אם זה של הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לשלוח אותה החוצה. אומר לה, כתוב, הישלח נוח מאיתו. מה זה מאיתו? אומר, זו הייתה יונה שלו. יונה שלו, אפשר לשלוח. כך כותב הנציב, לא פחות ולא יותר. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים ללכת, לבאר את הדברים, על פי מה שכותב הספר שמן ראש, אגם שאני אומר כבר עכשיו. מה שהוא אומר זה לא שחור לבן. אני רוצה לדבר על הרעיון שלו, הרעיון שלו הוא אמת, יש לנו כאן הרבה מסר ומסר נוקב, ובואו נלמד אותו בסייעתא דשמיא. בספר אגרא דפירקא, באות קוף חבב, ואותו דבר תמצאו בספר ברוך יומרו פרשת שמיני, מביא ספר אגרא דפירקא, דברים שאמר רבי מנחם מנדל מרימינוב. הוא אמר אותו. מה אמר רבי מנחם מנדל מרימינוב? שהוא מן התימה, שאנו רואים כמה פעמים ילדים בקטנותם הולכים לבית רבן ומתמידים בלימודם ומתמידים בלימוד תורתם ומתפללים בכוונה ועונים אמן יש מרבה ומיישרים אורחותיהם. ברוך השם, ילד הולך לחדר, לומד ברוך השם משנה יש, לומד ברוך השם גמרא, יודע אותה בעל פה, יש לו חשק ללכת לבית ספר, הוא בא בערב, אבא לומד איתו בשיא החן, בשיא הברן, הכל נעשה על הדרך הכי טובה שבעולם. האבא אוהב את הילד שלו, איך שהילד לומד. האבא הולך לחדר, שואל את המלמדים, איך הבן שלי? ברוך השם, בומבוניירה. הלוואי, כל הילדים שלך ככה. איזה ילד, מתעניין, לומד, שואל. ברוך השם, חי, חי בזה. ברוך השם, יפה מאוד. במשמידים, גם חי. התפילה, מהתחלת התפילה ועד הסוף, לא בורח החוצה, לא משחק לו צ'ולות, ולא קפצונים, ולא שום דבר. ברוך השם, יושב ליד אבא שלו, כל התפילה. חוץ מזה, מה עוד? ברוך השם, מגיע השבת, הוא לומד עם אבא שלו, אובוי סובוני, וקיצור, המחי. פתאום, אומר הרב, אגרא דפירקא, פתאום נחבא השלטר. פתאום, נפילת מתח. הילד לא טוב לו ללמוד, לא טוב לו בבית ספר, לא טוב לו חברים, הוא לא רוצה ללמוד, לא רוצה להיבחן, הוא לומד עם אבא שלו, כי בסוף מקבלים פרסים, אז הוא נשאר שם, אבל אין לו את החיוניות. הילד פתאום נחבא השלטר. הוא ניגש למורה שואל, תגיד, קרה משהו? לא. בישו אותו? לא. מה קרה? לא יודע. פתאום נחבא לו, לא מתעניין, לא שואל שאלות. מה קרה? ואדם שואל את עצמו, אומר אגרא דפירקא, מה קרה לילד? הרי לכאורה, זה מצווה גוררת מצווה. אחד שלמד תורה, צריך למשוך אותו, על הלימוד תורה. עוד גמרה, עוד גמרה, עוד גמרה, עוד גמרה. מה קרה עכשיו? פתאום תח, נפילת מתח. על מה ולמה? מה קרה הדבר הזה? אומר הרב אגרא דפירקא, והוא משום שאבותיהם האכילו את הילדים בממון גזול. ההורים האכילו את הילדים שלהם בממון של גזל, ממון של גזל. והילדים סיגלו, וההורים סיגלו, עד משא ומתן שאינו באמונה. ונתפתמו הילדים בייסורים, ושב להם הגזל להיות בשר מבשרם, ועד זה נולדים תאוות ומידות גרועות. אלה הדברים שכותב הספר אגרא דפירקא. רבותיי, דבר נורא. אומר לנו הרב, אחד שאכל גזל. גזל זה לא שוד מזוין. לא מדובר על שוד מזוין. מה מדובר? אתה עובד בעבודה. אתה עובד בעבודה ויש לך כרטיס. ישנם אנשים שיש להם כרטיסים, נכון? חותמים כרטיס. אתה חותם כרטיס, הוא בא לאחד בעבודה, אומר, תעשה טובה. תחתים אותי מחר, בסדר, אתה יכול. בשבע, תעביר את הכרטיס. היום זה לא הולך, היום צריך לשים אצבע. אבל פעם לא היה אצבע. מה, שמים כרטיס, אומר, תעשה טובה, תעביר. אומר, למה? לאיפה אתה הולך? אומר, אני הולך קופת חולים, לתת תרומה דם. לתת תרומה, יכולים לזה בדיקת דם, אני יכול לעשות. יופי, בראבו. כמה לוקח בדיקת דם? פותחים בשבע. כמה זמן לוקח? חצי שעה, אני בחזרה. שבע חצי, אני בחזרה. יפה מאוד. בחצי שעה הזאת, גנבת מהבעל הבית שלך. כמה אתה מקבל לשעה? כמה? 60 שקל. 30 שקל גנבת ממנו. הילד, הלכת אחר כך, קיבלת מזכורת, העברת את הכרטיס, קנית לילד שלך מה? מטרנה. כמה עולה מטרנה? 30 שקל, בראבו. נתת לילד שלך בקבוק עם מטרנה, מה קורה עם הבקבוק עם מטרנה הזה? הילד הזה מה אכל? 30 גזל שגזלת מהבעל הבית שלך.
אומר אגדה פירקה בשם רבי נחל ממרמרים אלוב, לכן זאת התאומה שנכנסת להם. מה התאומה שנכנסת? זה שאתה נותן לו לאכול מאכלות כאלה, אתה מטמטם לו את המוח לילד, וככה הילד יורד. אלה הדברים שאומר בשם הרב רבי מנחל ממרמרים אלוב. רבותיי, זה לא רק בכסף גזול, זה גם במאכלות אסורות, וגם אכילה בימים אסורים. זה לאו דווקא באוכל שהאוכל הוא גזול. גם אם האכל הוא כשר ולא נגנב, אלא מאכל מה? נאכל ביום אסור, או נאכל בצורה אסורה, גם זה אסור. רוצים ראיה? בבקשה. רבותיי, משה רבינו לא רצה לנק משום מצרי. הביאו לו, מה אמרה שם מרים? מה אמרה? הלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות. מה הלכה בשולחן ארוך? אישה שלא יכולה להניק, מה עושים? אין לה מטרנה, ואין סימילק. אז מה אתה עושה? אתה מחפש מנקת. אין מנקת יהודיה. אתה נותן את הילד שלך לגויה או לא? על פי שולחן ארוך, כן. אבל מה אומר השולחן ארוך? אומר השולחן ארוך, אבל רצוי שלא יעשה את זה, אם אפשר בישראלית. אם יש לך יהודיה, אל תיתן אותה לגוי. למה? שהחלב של הגויה מטמטם את הלב של הילד. החלב של הגויה מטמטם את הלב של הילד. כותב שם הגאון מווילנה, מאיפה לוקחים את זה? מה הראיה? אומר את הגאון מווילנה, הראיה ממשה רבינו. למה? משה רבינו לא רצה לנהוג. למה הוא לא רצה לנהוג? פה שעתיד לדבר עם השכינה, ינק מגויה? יפה מאוד. שואל הרב יעקב קמינסקי, שאלה יפה מאוד. משה רבינו הוא פה שעתיד לדבר עם השכינה. שנולד יעקב או דוד או יחזקאל, או אברהם, זה לא פשע תדבר עם השכינה. למה? זה באות מתוך הילדים שישנם, כולם ידברו עם השכינה, אז למה אסור לנק מגויה? משה רבינו אסור לו, כי תדבר עם השכינה. אבל מה זה קשור לכל אחד? מה התשובה? לכל ילד יש פוטנציאל להיות משה רבינו. כך כותב הרמב״ם. כל אחד ראוי להיות כמשה רבינו. וכל אחד ראוי לדבר עם השכינה. למה? אחד שיושב ולומד, אומרת הגמרא, אפילו אחד שיושב ולומד. מה כתוב במשנה באבות? שכינה נגדו, אז הם אלה. למדנו מכאן שתינוק ינק, ממה שמותר לו על פי ההלכה, מטמטם לו את הדעת. כאשר שרה ממנו הניקה את הילדים, הניקה בנים שרה, מה קרה? כל אלה שינקו משרה ממנו, מה נעשה איתם? כולם התגיירו. כך כתוב בחז"ל, כולם התגיירו. יפה מאוד. מביא תוספות במסכת עבודה זרה. אנטונינוס, שבסוף התגייר. למה הוא התגייר? כי פעם אחת האימא של רבי הניקה אותו. למה הניקה אותו? כי לקחו אותו לקיסר, והקיסר יוצא שהענקה שהניקה האימא של רבי את אנטונינוס, זה גרם לו שיתגייר, יחזור בתשובה. רבותיי, למדנו מכאן, שברגע שאתה מניק אותו מחלב של גוי, זה מטמטם אותו. שגוי יונק מחלב של יהודיה, זה יכול להחזיר אותו בתשובה, ללמד אותך גם אכילה שהיא קשרה, תראה מה היא עושה, ללמד אותך עד כמה שיש לנו. גמרא רבותיי, גמרא במסכת יומא, אומרת הגמרא, שתי נשים מעוברות באו ביום הכיפורים שנתקפו בבולמוס, מותר לתת להם לאכול, נתקפו בבולמוס. באו לרבי, אמרו לו, האישה בחוץ רוצה לאכול, העיניים שלו יוצאים מאחורים. אומר, תלחשו לה שהיום יום כיפור, אולי תירגע. לחשו לה ונרגיעה. מי נולד? מי נולד? רבי יוחנן. אומרת הגמרא, באה עוד אישה ונתקפה בבולמוס, אמרו לה, רוצה לאכול, תלחשו לה. לחשו לה ולא נרגיע, נתנו לה לאכול. מי נולד? שבתאי יוצר פירות. מה אתה? אכלו אוכל כשר בהשגחת הבד"ץ של העדה החרדית. אבל אכלו מה? ביום שאסור לאכול אותו. למד לך שלא רק מאכל אסור, שאתה אוכל דבר שמותר על פי ההלכה ונתקע בבולמוס, תראה מה שקורה מהדבר הזה. רבותיי, התנא אלישע בן אבויה, מארבעה אנשים שעלו לפרדס, מה קרה? ירד מן הדרך, נקרא בשם אחר. עקר פוגלה, אבטח מצנון מערוגה בשבת, וטבע אישה לדבר עבירה. שואלת הגמרא, מה קרה לו? אומרת הגמרא, בגלל סיפור שקרה עם אבא שלו. בברית שלו, אבויה, ראה שרבותינו מדברים בלימוד, ומקיפה אותם אש, אמר, באתם לשרוף לי את הבית? אמרו, מה פתאום? אנחנו מדברים דברי תורה, ואנחנו שמחים בנתינתה כנתינתה מסיני. מה בסיני בעת נשנה? גם כאן באש ניתה. אמר, וואו, ככה גדול כוח חכמים, אני מקדיש את הבן שלי לשמיים. ככה אתה מקדיש אותו בגלל שיכולים לעשות אש? יצא לתרבות רעה. אומר שם תוספות למטה. אינמי, תירוץ נוסף.
יום אחד הלכה אמא שלו בשוק והריחה תקרובת של עבודה זרה. היא קיבלה בולמוס, הייתה צריכה לאכול. מותר לה לאכול או לא? אכלה. כי הקבו נכנס בו האוכל הזה כערש של אחנאי. וזה אלישה בן אבויה, רבו של רב מאיר, שירד רחמנה ליטן מהדרך. ללמד אותך שמה? ללמד אותך כמה הדבר הזה נורא. בספר דגל מחנה אפרים, במה שהוא שמע מהבעל שם טוב, שימי הרמב״ם שלחו לו מאיזה קהילה מסוימת, כך הוא כותב, שלחו לו מאיזה קהילה מסוימת, שאלות באמונה. הרמב״ם לא רצה לענות להם, כך אומר הבעל שם טוב, וציווה את התלמיד שלו, רבי שמואל אבן תיבון, שלח אותו שיענה להם תשובה. מה הוא כתב להם? כתב להם תשובה שכל השאלות שלהם מגיעות מזה שהם אוכלים מאכלות אסורות. כך הוא כותב, אתם אוכלים מאכלות אסורות, לכן זה מטמטם לכם את הדעת. אומר החתם סופר, רוב האפיקורסות המתנוצצת באדם בא לידי מאכלות אסורות. כך הוא כותב, לא פחות ולא יותר. אותו דבר בפריחודוש, כותב הפריחודוש ירדי פי א', ולפי שבזמננו זה אין נזרים מעניינים אלו, רוב הבנים יוצאים לתרבות רעה, ורובם עזי פנים שבדור, ואין יראת שמיים נוגע בליבם, ואף אם יוכיחו מעל פניהם, לאו בר קיבול למוסר נינו. ולפיכך צריך להיזהר מאוד בדבר הזה. על מה הוא מדבר? על מאכלות אסורות. כמה אדם אוכל מאכל אסור? אומר רבי מנחם מאיר מרימינוב, תדע לך שהדור ההוא אכלו גזל. מה אכלו? אכלו גזל. זה פלא שמטמטם את הדעת. הקדוש ברוך הוא לא מרשה לשים את הזפק של העוף על המזבח, והסיר את מורתו בנוצאותה. אומר רשי, מה זה מורתו? זה הזפק. למה לא? אומר רשי בשם חז"ל, הפרה אוכלת תבן ממה שהבעל הבית שם לה, אוכלת שם חציר ממה שהבעל הבית שם לה. היונה לא עושה את זה, הולכת מקום למקום, אוספת גרעינים. אז מה יש לה במים? מה יש לה? גזל. לא רוצה. הקדוש ברוך הוא שונא גזל בעולה, כמו שמביאה הגמרא במסכת סוכה, במסכת בבא בתרא. הקדוש ברוך הוא לא רוצה גזל. בבקשה, אל תביאו לקורבנות. ליונה אסור לגזול? כתוב בחוקי היונים אסור לגזול? לא. אז מה פתאום? אם כל זה זה גזל, המציאות שזה לא שלה, היא גונבת כל הזמן. אז לכן היא לא מצווה. אומר הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה על המזבח. אלה הדברים שהם למדים רבותינו. אם ככה, אומר הרב שמן ראש דבר נפלא ביותר. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, וזו השאלה המתבקשת. למה? למה הקדוש ברוך הוא לקח מהעולם הזה גם ילדים קטנים? למה הוא לקח ילדים קטנים? בני 10, 15, 20, למה? לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. מה זאת אומרת לא נחתם גזר דינם? לא נחתם גזר דינם של הילדים אלא על הגזל. כך הוא אומר. למה? המבוגרים היה להם העבודה זרה וגילוי עריות, אבל קטנים למה מתו? אז מה שאומרים המפרשים, מתו? כי זה עושה את המחלוקת. הוא אומר לא. לא בגלל זה. למה? ברגע שהם אכלו גזלה, אז אין שום סיכוי לילדים. אומר הרב שמן ראש, דבר נפלא ביותר, הקדוש ברוך הוא מעריך אף לאנשים בשביל הילדים שלהם. גם חז"ל אומרים במדרש בראשית רבה פרשה ס"ג, אברהם אבינו לא ניתן מכבשן האש, אלא בזכותו של יעקב אבינו. הדאו דכתיב, אכן כה אמר השם אל בית יעקב, אשר פדה את אברהם. פירוש דבר, בזכות מה? אברהם אבינו ניטל בכבשן האש, בזכותו של מי? של יעקב אבינו, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, דוד המלך קילל אותו שימי בן גיירו. מה הוא אמר? הניחו לו, השם אמר לו כולל. אבל למה הוא לא הרג אותו? למה? כי הוא ראה שעתיד לצאת מנו מי? מרדכי יהודי. מרדכי בן יאיר, בן שימי, בן קיש, שמיני. הוא ראה שמרדכי עתיד לצאת מי? שימי בן גיירו, למרות שהוא חייב מוות בגלל. בגלל מה? בגלל שעתיד לתת, חייב מה? בגלל מורה במלכות. אומר לו, לא, אל תיגעו בו. למה? כי עתיד לתת מנו שם בבן גר, עתיד לתת מנו, מרדכי היהודי, אז לא נוגעים בו. אומה שלמה, אומה שלמה, משאירים בחיים. מי זה? מרא מסכת בבא קמא. מה אומרת הגמרא? משה רבינו שאל, למה אסור להרוג את המואבים? למה? המדיינים, אומר צרור את המדיינים, והקיתם אותם, למה את המואבים לא? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? לא כשם שאתה סבור, אני סבור. מה יש להם? שתי פרדות טובות יש לי להוציא מהם. מי הפרדות הטובות? רות המואביה ונעמה המונית. משאירים אומה שלמה. אומה שלמה נשארת על מה? אומה שלמה נשארת על מה אומה שלמה נשארת? נשארת בשביל להוציא מהם רות המואביה ונעמה המונית. אז הקדוש ברוך הוא מרחם. מתי הוא מרחם? שיוצא אחד. אדם שאוכל גזל, אומר הספר שמן ראש, אין סיכוי שיצא ממנו כלום. למה? התמתמה דעתו. ולכן אומרים חז"ל, לא נחתם גזר דינם של אבותינו, אלא
על הגזל. מה את אומרת? לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל של מי? של הילדים שמתו, המבוגרים שמתו, בגלל מה? בגלל אבון של עבודה זרה בגלוי הריות. אבל למה לקחת הילדים? לא בגלל המחלוקת, כי אתה משאיר הורים כדי שיצאו ילדים טובים. אבל ילדים שאכלו גזל, אם אכלו גזל, בחיים לא יצא מהם שום דבר. לכן אין להם תקווה. לכן לקחו גם אותם. אלה הדברים שאומר הרב שמן ראש, תשובה יפה. על פי זה, הוא מסביר את הדברים שאומרת היונה. היונה לא דיברה בחוצפה לנוח. היונה לא הייתה כפויה טובה. היונה דיברה על דבר אחר לגמרי. לגמרי ממה שאנחנו חושבים. מה אמרה היונה? מוטב יהיו מזונותיי מרורים מידי הקדוש ברוך הוא כזית ולא מתוקים כדבש. אומר הרב דבר נפלא ביותר. זית, כידוע לכולם, אומרת הגמרא הזה, שזית משכח לימוד של 70 שנה. אחד שאוכל זיתים, זה משכח לימוד של 70 שנה. כך אומרת הגמרא, מסכת אוריות. מי שאוכל שמן, אומרת הגמרא, מי ששותה שמן זית, זה מחזיר לימוד של 70 שנה. יוצא רבותיי, ששמן מה עושה? משכח. והזית, השמן, סליחה, מחזיר. והזית משכח. יוצא כאן שהבן של הזית הוא יותר טוב מהזית בעצמו. למה? כי האבא שהוא הזית, מה עושה? משכח תלמודו. והשמן שיוצא ממנו מחזיר תלמודו. יוצא שהבנים כאן יותר טובים מההורים, נכון? למה? כי האבא משכח תלמודו, והבן שזה השמן, הוא מחזיר את תלמודו. יפה מאוד. רבותיי, אומר הרב, תשובה נפלאה ביותר. באה יונה ואמרה לנוח מסקנה, בעקבות זה שהייתה שנה בתוך הטבע. היא באה להגיד מסקנה לנוח. אני יכולה להגיד לך מסקנה שלי? אומר כן. אדם, כדאי לו לשמור על הילדים שלו, שחס וחלילה לא יאכלו מאכלים לא בסדר. גם אם בעבודה שהוא יעבוד בה הוא לא ירוויח 40,000 שקל. גם אם הוא לא ירוויח 40,000 שקל. אבל הוא יעבוד בסביבה כשרה, והכסף שלו יהיה כשר, יהיה מסירות מהקדוש ברוך הוא, שיעבור מסננת של מה? מסננת של שולחן ערוך, שלא לו שאלה על הכסף שיש לו בידיים, שזה כסף לא כשר. אמרנו בשני ימי ראש השנה, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? מי? נקי כפיים ובר לבב. מי זה נקי כפיים ובר לבב? אומרים חז"ל, אתם יודעים מי זה? יעקב אבינו. יעקב אבינו נקי כפיים ובר לבב. 20 שנה בבית לבן, 20 שנה בבית לבן. לא משנה שהוא אומר לו, גנובתי יום, גנובתי לילה. הייתי ביום, אכלה ניחורת, וקרח בלילה. ותדע שנתי מעיניי. איזה מסירות נפש של שומרים. מה הוא אומר לו? יוצא אחרי 20 שנה בבית לבן. מה הוא אומר לו? שים כה בין אחי ובין אחיך ויוכיחו בין שנינו. בבקשה, 20 שנה בבית לבן. רבותיי, לגור אצל חמיך 20 שנה. 20 שנה. בבקשה, יש פה 50 מזוודות. תפתח אחד, אם אתה מוצא שמה מחט, אם אתה מוצא שמה מזלג, אם אתה מוצא שמה מוצץ, אתה מוצא בקבוק של צ'יקו, שלא שלי, בבקשה, שים פה בין אחי ובין אחיך. בבקשה, תבדוק. בבקשה, שים פה בדיקה. בדק, מצא שמה. לא מצא אפילו מחט, אפילו לא מוצאת שום דבר. אני לא מקטרק חס וחלילה. אנשים בטעות, כמובן בטעות, נוסעים לבית מלון בשבת, בלי חוונה נכנסים להם שתי מגבות. בלי חוונה. בלי חוונה. הם לא מתכוונים, אבל שהם מורזים, מה שנקרא, מקיימים ארזינה. מה זה הדבר הזה? יעקב אבינו 20 שנה בבית לבן, מה נאמר עליו? נקי כפיים ובר לבב. זה מי זה? יעקב אבינו. אומרת היונה לנוח, תשמע, אני מעדיפה לעבוד ולהרוויח פחות, מרור כמו זית, אבל מידיו של הקדוש ברוך הוא עובר מסננת של שולחן ערוך, עובר מסננת של תורה, מוטב לי. למה היא אמרה מרורים כזית? כי הבנים של האדם, איך נקרא דוד המלך, איך הוא קורא? אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך. אמרה יונה, אני מעדיפה שהכסף שאני ארוויח יהיה כסף כשר, שלא תהיינה שאלות על הממון שלי. מה אני ארוויח? אני ארוויח דבר אחד, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך. מה זה זית ומה זה גפן? גפן וזית, אומר הירושלמי, אלה שתי צמחים שלא מקבלים הרכבה, אי אפשר להרכיב אותם. לכן ענבי הגפן בענבי הגפן.
עם ישראל יצא ממצרים, אף אחד לא התחתן עם גויה. איך קוראים ליציאת מצרים? גפן ממצרים תעשייה, אף אחד לא יתערב בגויים. אז זה היה מה שנקרא ענבי הגפן בנגיע הגפן. גם זית לא מקבל תערובת. אומרת היונה, מותר להרוויח פחות, מוטב להרוויח פחות, מוטב להרוויח בישרות, שהכסף שבא לידיים שלכם יהיה כסף ישר, בלי בעיות, שיעבור מסננת של שולחן ערוך. כל שאלה שיש לך תשאל, אל תפקיר את השדה ליצר הרע בענייני ממונות. תהיה זהיר בכסף שאתה נותן, תהיה זהיר בממונות. למה? כי אם הכסף לא קשר אצלך בידיים, אתה יודע מה התוצאה תהיה? שהזיתים שלך, הילדים שלך שהם שתילי זיתים, יעופו אותך מן הבית, ואז תלך לאיפה? ואז תלך ותצעק, הלו, תציל לי את הילדים! הילד שלי אל אותם בלימוד תורה! הילד שלי לא לומד טוב! תיקח אותו, תאבחן אותו, מה הוא צריך? טיפול בכזה, טיפול בליטוף, על סוסים ועל גמלים, ותקנה לו טוקים וארנבות. אדוני, אל תקנה לו טוקים ואל תקנה לו ארנבות, ואל תקים פינת ליטוף. תיזהר שבבית שלך לא ייכנס שקל של גזל. זה דבר ראשון, תסתכל. תסתכל שלא יהיה גזל. תסתכל שהממון שלך הוא ממון כשר. ואז מה תהיה? מוטב יהיו מזונותיי מרורים. למה אמרה זית ולא אמרה ג'ינג'ר? למה זית? בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך. זית נברא בשביל שמן. מה זית נברא? ארץ זית שמן ודבש. שמן זה הילדים של האדם. השמן זה הילדים של האדם. אמרה מוטב יהיו מזונותיי כזית מידי הקדוש ברוך הוא, שעובר מסננת של הקדוש ברוך הוא, ולא חס וחלילה שיהיה מתוקים כדבש. אומר, למה מתוקים של דבש? הוא לא מתכוון מתוק כדבש, שמה? למתוק של דבש של תמר. אומר, לא. מתוק כדבש הוא מכוון לדבש דבורים. ולמה דבש דבורים? דבר יפה מאוד. אומר הרב, מה קורה אם נופל לך פרפר בתוך חלב? יש לך חלב, נפל לך פרפר בתוכו. ומה קרה שיש לך פרפר בתוכו? אתה רואה שהפרפר נכנס לתוך החלב, היה לו 4 רגליים, אתה רואה שהוא יצא, יש לו רק 2 רגליים. 2 נשארו בתוכו. יפה מאוד. אתה יכול לשתות את החלב הזה או לא? ודאי שלא. למה? יש שמה, היו יוצא מן התומת, תומת, מה זאת אומרת? זה רגליים של שרץ, מה אתה מכניס אותו? מה קורה? שולחן ערוך, מה קורה? שהדבורה השאירה בתוך הדבש את הרגליים שלה. השאירה את הרגליים, היא ראתה להמריא, זה ניתה להמריא, פשוט לא הלך, נתפסת בדבש, השאירה את הרגליים, עפה. יפה, מותר לאכול את הדבש הזה או לא? למה? לא כי הוא בטל. הדבש אוכל את הרגל שלה, אוכל אותו, אוכל את הדבורה. הוא פשוט מפרק אותה ואוכל אותה, לא נשאר מזה כלום, זה בטל. זה התכונה של הדבש. התכונה של הדבש, יש אנשים, הרמלה איתן יש להם פצעים שקשים לריפוי, איך מרפאים אותם? מורחים על זה דבש, דבש מיוחד, דבש רפואי, מורחים את זה, זה מרפא את הפצעים. אז זה פירוש דבר, זה הדבש. מה הופך הדבש? הופך רגליים, הופך אותם להיות חלק מהדבש. אומר הרב שמן ראש, יש עבודה שמרוויחים הרבה כסף, אבל זה לא מקום של רוחניות. האנשים שם לא שומרי תורה ומצוות. האנשים לא בדיוק לבושים בצניעות. האנשים לא תמיד מדברים 4 אבות נזיקין, השור הבור. לא מדברים שמה מתי קוראים את שמה בערבית. השיח והשיג שמה הוא משהו אחר. הדיבורים הם משהו אחר. הם לא אגים לדת ודואגים לאידישקאי. לא אגים להכל. הם לא חושבים כמוך. אלא מה? אתה מקום עבודה, מכבדים אותך. אתה נכנס שם, אתה הופך להיות חלק מהם. אתה רוצה למצוא חן ביניהם, אתה הופך להיות חלק מהם. מה זה? קוראים לזה מלכודת של דבש. זה מה שקוראים להם. למה? כי אם תעבוד במקום דתי, תקבל רק 22,000 שקל. תעבוד במקום לא דתי, תקבל 36,000 שקל. אז מה, אתה משווה אחד לשני? אומר, נכון, תרוויח 36,000 שקל. אבל אתה נמצא במלכודת של דבש, אתה לא שם לב שאתה מדרדר ברוחניות, שהרוחניות שלך זה לא אותו דבר. שה-18 זה לא אותו דבר, והשבת שלך זה לא אותו דבר, ותחומי ההתעניינות שלך זה לא אותו דבר. אתה לא שם לב, זה מלכודת של דבש. מה קורה? אתה נכנס עם הרגליים בפנים, ואז זה אוכל אותך הדבש, כמו שהדבש אוכל את הרגליים של הדבורה עצמה, אתה הופך להיות חלק מהם, אתה אפילו לא שם לב. ואחרי זה יהיה לך עוד מזכורת של 7,000 שקל, אבל זה ילך לטיפול בילדים, כי אתה רוצה שהילדים יהיו כמו שתלי זיתים, אבל אתה נכנסת לתוך הדבש. באה יונה ואמרה לו, למדתי שמה שהקדוש ברוך הוא לקח את הילדים בדור המבול, על מה?
עבודה זרה וגילוי הראיות לא היה אצלהם. למה הוא לקח אותם? בגלל שמלא ארץ חמאס בגזל. ואז מה? אומר לנו רבי מנחם בן מרמי מינוב, שהאדם שאוכל גזל, מה התוצאה שלו? הילדים שלו פתאום מפסיקים ללמוד, נהיה בג במערכת, מפסיקים ללמוד. ברגע שמפסיקים ללמוד, אין להם טעם, אתה רץ לחפש, למה? תתחיל מההתחלה, תראה מה עושה אוכל, תראה מה אוכל פוגע, גם אוכל כשר ביום שאסור לאכול, יום כיפור, תראה מה שהוא עושה. מה אוכלים? אתה לאכול, נהיה לשבתא יוצר פירות. תראה מה זה יניקה, שאתה יונק ממה? אתה יונק מגויה. אומר הקדוש ברוך הוא, כל ילד יש לו פוטנציאל להיות משה רבינו. אל תינק מנוכריה. לעומת זה, כל מי שענק משרה, תראה מה נהיה, כולם התגיירו. תראה מה נהיה, מיניקה שאתה יונק משה צדקנית. ללמד אותך מה הכוח של מאכל אצל תינוקות. תראה מה מונח כאן באוכל שנכנס לפה של הילד. זה הדבר המרכזי שיש לנו בחיים. כמה אדם צריך להיזהר? מאוכל לא כשר, ממאכלים כשרים, בעיתוי לא כשר, ממון לא כשר. כשאתה מקבל ממון לא כשר, אתה קונה איתו אוכל. האוכל הזה נכנס לתוך הורידים, נפתח לתוך הורידים, אחרי זה להוציא איזה סיפור שלם. כמה אדם צריך להיזהר? אספר לכם, אבי זיכרונו לברכה, עד יומו האחרון, בחודש הזה הוא נפטר, חודש מרחשבן, הוא נפטר, עד יומו האחרון הוא היה בצלילות דעת, למרות שהוא עבר הרבה, היה חולה מאוד, בימיו האחרונים היה חולה מאוד, אבל היה עד צלילות דעת, הוא נפטר ביום ראשון, בשעה 4 אחרי צהריים, ביום שישי בבוקר הוא עוד התפלל שחרית, והתפלל בשיא הדעת שלו, ודיברנו בלימוד יום קודם, ודיברנו ביום חמישי על השיעור שהיה בכנסת הגדול, חזרתי הביתה, עוד דיברנו בלימוד, הוא חי, הוא למד, ברוך השם, חי את כל הלימוד בכל הכוח עם כל הברן. באיזה גיל? 93, הוא היה כמו פנטר בגיל 25. כל למיק, לכל דבר בעניין. בגיל 65, סגר את העסק שלו, עד 93, למד כמו אברך צעיר. הלך ללמוד בכוללים, למד עם אברכים צעירים, למד בכוללי בעלי בתים, למד טוב. אחד המגדי שיעורים, בא לנחם אותנו, אמר, תאמין לי, אני מכין את השיעור רק בשבילו. למה? אומר, השאר, לא מעניין אותם מה שאני אומר, וחוץ מזה, הם גם מתקשרים מהלכי השרת, אחרי רבע שעה. הוא היחידי שנשאר מההתחלה ועד הסוף, מעולם לא ישן. בשעת לילה, מדבר אתכם שיעור בתשע וחצי בערב. מעולם לא ישן, הוא לא מניח לי, אין לי מרוח. תגיד מה הרש"י רוצה. בבקשה, תסביר מה הרש"י רוצה. והוא נכנס לשיעור, אני יודע שצריך להכין את השיעור. פעם שאלתי אותו, אבא, מאיפה כל הברן שלך? מאיפה כל הברן? אז הוא סיפר לי, אמר, אני אומר לך, אני הייתי בשואה, קיבלתי מכתב מאבא זיכרונו לברכה. כך הוא כותב, לקחו אותו לשואה, קיבלתי מכתב מאבא. בהוראת הרב, איפה שהם גרו, כל אוכל שנותנים לך לאכול, תאכל. כך הוא כתב לי, למה? פיקוח נפש. תאכל הכל. ואני אומר, לא עשיתי מה שאבא אמר. אמרתי, אני לא אוכל מחלות ודחפות. לא אוכל, לא אוכל. אכלתי סביונים, אכלתי קלניות, אכלתי מה שאתה רוצה. אני, מאכלות אסורות לא נכנסו לפה שלי. מאכלות אסורות לא נכנסו לפה שלי, נשארתי צלול בדעת, עם חשק ללמוד עד יום מותי. עד יום מותי נשארתי. חקקנו את זה על המצבה שלו. הוא תמון כאן בבית העלמין של ויז'ניץ, חקקנו. נשמר ממאכלות אסורות, שפיו לא התגאל במאכלות אסורות, הוא ועוד חבר שלו, שהם הלכו ביחד שניים, הם גם שניים זכו לעלות את הארץ, וביחד למדו כאן חברוסה. אדם שנזר ממאכלות אסורות, הדעת שלו נשמרת עד הרקע האחרון. הדעת שלו לא משתו, לא מתמתם, כמו שכותב רבי שמואל אבן טבעון, השאלות שלכם באמונם, איפה באים? ממאכלות אסורות שאתם אוכלים. זה הדבר הגדול שיש לנו פרשת השבוע. אומרת היונה לנוח, חס וחלילה, לא שאני כפויה טובה. תודה רבה לך, אירחת אותי במלון הולידי נוח, ברוך השם, שנה שלמה, נתת לי אכסניה, שלחת אותי בחזרה, יש לי מסקנה. כל הדור הזה, כל הדור הזה, עקר הקדוש ברוך הוא את הילדים מן העולם. למה? למה עקר אותם? כי הילדים האלה מלא ארץ חמאס, אכלו גזל. אומר לנו רבי נחם מנדל מרימינוב, אתה אוכל גזל? הילדים האלה תמתם עליהם דעתם, אז אין טעם להשאיר אותם. מה אתה משאיר? אנשים שיש להם סיכוי, אם אין להם סיכוי, אכלו מאכלות אסורות, אכלו כסף גנוב, אין להם סיכוי. אם אין להם סיכוי, לוקחים אותם לפני הזמן. אמרה יונה, מוטב, יהיו מזונותיי מרורים, אבל שיעבור שולחן אורך. אבל הילדים שלי, מה ירוויחו? יהיו כזיתים סביב לשולחניך. ייצאו לילדים טובים, פרחים אחד אחד. מוטב מאשר יהיו מזונותיי מתוקים, כדבש. הדבש הוא מלכודת של דבש.
יהיה לך יותר כסף, ועל יותר כסף הזה אתה מסתבך אחר כך. אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו. שאנחנו נכנסים בעזרת השם, היום ראש חודש מר חשבן, אני רוצה רק לומר דבר אחד. בחז"ל הקדושים, על הפסוק הזה, ויפתח נוח את חלון התיבה, ושלח את היונה, אומרים חז"ל במדרש בפרשת תצווה. פרשת תצווה, נקרא אותו בעזרת השם, אחרי השואבבים. מה כתוב שם, פרשת תצווה? אומרים חז"ל, כנסת ישראל נמשלה ליונה, שנאמר עינייך יונים. מה היונה הזו? משהיא מכרת את בן זוגה, איננה זזה ממנו. ככה ישראל, משהכירו את הקדוש ברוך הוא, שוב אינם זזים ממנו, ואינם מניחים אותו. דבר אחר, מה היונה פושטת צווארה? כך אין אומה בעולם נהרגת על קידוש שמו, ומוסר את עצמה להריגה אל הישראל, שנאמר כי עליך הורגנו כל היום. אמר רבי יצחק עינייך יונים, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, דוגמה שלך תהיה היונה. מי שבבקש לקח חיתים, אחד רוצה לקנות חיתים, רוצה לדעת מה הסוג שלו, אומר הרני, תראה לי בבקשה את הדוגמה שלהם, תן לי, אני רוצה לקנות חיתים, תראה לי את הדוגמה שלהם. אף אתה דוגמה שלך, מה היה הדוגמה שלך? אומר הקדוש ברוך הוא עינייך יונים, הדוגמה שלך יונה. כיצד? נוח בתיבה, מה כתיב שם? וישלח את ההורה ויצא יצא ושוב. ואחר כך שלח את היונה, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלה זית הרב בפיה. אמר הקדוש ברוך הוא, מה יונה? הביאה אורה לעולם, אף אתם שנמשלתם ליונה, הביאו לפניי שמן זית, והדליקו לפניי את הנר, שנאמר, ואתה תצווה, ויקחו אליך שמן זית זך. יוצא שבגלל שהיונה הביאה זית לפני הקדוש ברוך הוא, זכו עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם, להדליק את המנורה בבית המקדש, הדלקת המנורה בשמן זית זך. עם אלה הדברים, אני רק רוצה לקחת בסייעתא דשמיא דבר אחד. הקראנו מקודם, מה שכותב דעת זקנים מבעלי התוספות, שמתי נשלחה היונה? ב-17 בתמוז. ברוקח כתוב שזה היה בתשעה באב. אני לא נכנס עכשיו למחלוקות, מאיפה הוא לוקח את זה, מאיפה הוא לוקח את זה, צריכים ללמוד את כל החשבונות, ממתי מחשבים את המבול, כמה הוא ירד, איך מחשבים. בשביל יש לנו שבת שלמה לעבוד על זה. אני רק רוצה לקחת נקודה אחת, שכותב הזוהר הקדוש בפרשת שלח, וכותב הזוהר הקדוש דבר נפלא. אני מקריא את הדברים, כפי שהוא מופיע בתרגום בלשון הקודש. ולא יספה היונה שוב אליו עוד, אומר הזוהר. לא ידע אדם לאן הלכה היונה, אבל היא נגנזה בפתח עליון, וכאשר יגיע הזמן שיתגלה מלך המשיח, תצא היונה מהפתח, ותיקח את הכתר של מלך המשיח בפיה, ותשים אותו על ראשו. וזהו משמה כתוב בתהילים, תשית לראשו עטרת פז. ממשיך הזוהר ואומר, אני מקריא את זה בלשון הקודש. כותב הזוהר, דוד המלך נקרא בשם זית רענן. למה? דכתיב ואני כזית רענן, דוד המלך נשב זית. עלי זית זה מלך המשיח. בנו של דוד המלך, וזה שרמזה היונה בימי נוח, דכתיב, והנה עלי זית תרב בפיה. מה זה עלי זית תרב בפיה? זה הכוונה לדוד מלכה משיחה, שבעזרת השם יבוא ויתגלה. אומר הביור הזוהר חי, של הרבי מקומרנה, אומר דבר נפלא, רמז תרב בפיה, גימטריה דוד בן ישי. תרב בפיה, גימטריה דוד בן ישי. אומר הזוהר עלי זית, זה מלך המשיח. דיינו, דוד המלך כידוע לכולם קיבל את השנים שלו ממי? מאדם הראשון. מה ראשי תיבות של המילה אדם? אדם דוד משיח. כי זה הסדר. דוד המלך קיבל את החיים שלו מי? אדם הראשון, וממנו יצא המשיח. אז אדם ראשי תיבות, אדם דוד משיח. אומר הרב מקומרנה דבר נפלא, אדם בגימטריה 45, דוד בגימטריה 14. משיח כמה? 358 ביחד, תצרף 358, עוד 14 ועוד 45, קיבלת את הגימטריה של 417, גימטריה זית, זית בגימטריה משיח. פירוש הדבר, והנה עלה זית תרב בפיה, מה פירוש הדבר? היונה באה לרמוז לנו שבעזרת השם, הפרשה הזאת, פרשת נוח, רומזת ענייני ביאת משיח, זה הנושא של היונה. בא בני יששכר, ושופך לנו אור על הדברים האלה, בלי להביא את הזוהר, אבל הוא שופך לנו אור נפלא. כותב הבני יששכר מאמר א' בחודש מר חשוון,
כותב הייליק בני סוסחו, דבר נפלא, רבותיי, שימו לב, כתוב בספר מלאכים, שלמה המלך גמר את בניית בית המקדש באיזה ירח, באיזה חודש הוא גמר את בית המקדש? באיזה? ירח בול. איזה ירח בול? למי קוראים ירח בול? חודש מחשוון נקרא בשם ירח בול. למה? כי בו ירד המבול. לכן קוראים לו ירח, פעם קראו לו מבול. רק ירד גשמים כל שנה 40 יום, ברגע שנבנה בית המקדש, הפסיקו הגשמים, אומר המדרש. לכן קוראים לו ירח בול, ולא מבול. יפה מאוד. נגמר בית המקדש בירח בול. שאל שלמה, ריבונו שלם, להקים את המקדש? אומר, לא, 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 לא. למה? מחכים לחודש תשרי. בחודש תשרי נחנוך אותו, בעזרת השם. יפה מאוד. חיכה שנה הבאה בחודש תשרי. מתי חנך אותו? מה היה צריך עד? מתי? בחודש תשרי, איזה תאריך? מתי? לא, ביוד היה הם אכלו. מתי הוא חנך אותו? בזין בתשרי הוא חנך אותו. זין בתשרי. ונמשך החגיגות מזין עד היונטב, עד חג הסוכות. שם נפצק. אכלו ושתו ביום הכיפורים, בהוראת שעה של שלמה המלך. כולם פחדו, מה? יום כיפור? יצא בת קול ואמרה, הכל בסדר גמור, לא יקרה לכם שום דבר. אומר הרב בני סוסחו, ברגע שבית המקדש נגמר לבנות בירח בול, והקדוש ברוך הוא אמר לשלמה המלך, תחכה עד שנה הבאה בתשרי, בא חודש מרחשוון לפני כיסא הכבוד, מריבונו של עולם, למה מגיע לי העונש הזה? בית המקדש מוכן, שלמה המלך מוכן להפעיל אותו, למה? למה לא עשית אותו בחודש מרחשוון? אמר הקדוש ברוך הוא, יש לי שיקולים שלי, אבל למה מגיע לי? יכלת לחנוך אותו בחודש מרחשוון. היינו עכשיו נכנסים לחודש של מה? חודש שהיינו זוכים למה? לחנוכת בית המקדש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא זכית, אבל אני אפצה אותך. מה אני אפצה אותך? אומר רבי יששכר, הבטיח הקדוש ברוך הוא לחודש מרחשוון, שבית המקדש השלישי ייבנה מתי? בחודש מרחשוון. זה החודש שנכנסנו אליו היום, החודש הזה זה הזמן שבו ייבנה בית המקדש, כך כותב הילג בני סוסחור. בעזרת השם, שנתפלל הקדוש ברוך הוא, שיחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה, לטובה ולברכה, שנתפלל הקדוש ברוך הוא, שנזכה בעזרת השם, שהחודש הזה ייבנה בית המקדש, ויאמר הקדוש ברוך הוא די לכל צרותינו, ויקוים בנו ושבו בנים לגבולם, וישלח הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה, והצלחה גדולה, שכולם יחזרו בחזרה בשלום, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.